שלום לכולם ותודה שבאתם. אני פה כישראלית. הגעתי לכאן כמעפילה, כילדה, אחרי השואה, והייתי מאוד גאה להיות יהודיה. חשבתי שהיהדות תרמה לכל הרעיונות הנשגבים ביותר תרומה ענקית לאנושות. מאז מלחמת ששת הימים, היהדות בישראל מקבלת משמעות שאני יותר ויותר מתרחקת ממנה, וכיום, אם זאת המשמעות של היהדות, אם השמאלנים שכחו מה זה להיות יהודים, אז אני לא שכחתי, אני לא, אני ישראלית. ב-2001, הגיע אליי פרופסור עוזי אורנן, צעיר נצחי ולוחם נצחי, וביקש ממני כעורכת דין לייצג בעתירה לעליון, לבגץ, קבוצת אנשים עתירי הישגים שמבקשים להורות למשרד הפנים להכיר בלאום ישראלי ולרשום למי שרוצה בכך בתעודת הזהות ובכל הרישומים של רשות האוכלוסין, בסעיף הלאום, ישראלי. במקום יהודי, ישראלי, במקום דרוזי, ישראלי, במקום ערבי, ישראלי, במקום הוטנטוטי, ישראלי. הייתי נבוכה ומופתעת. מה זאת אומרת? אנחנו לא ישראלים? מה הקשקוש הזה? ואז התברר לי שכמו 99% של אזרחי ישראל, אני לא יודעת עובדות יסוד על המדינה שלי. הסתכלתי בתעודת הזהות, ואכן כתוב לאום יהודי. מוזר. צללתי לתוך הנושא. אני רוצה לציין שבין העותרים היו 38 עותרים, בין העותרים היה כמובן פרופסור עוזי אורנן, פרופסור יוסף אגסי, שורה ארוכה של פרופסורים, עולה ארצ'יק, קעדן, ערבים, יהודים, לא יהודים ולא ערבים, שולמית אלוני, אורי אבנרי, מפקד חיל האוויר בני פלד, אני לא אגיד זל, יש הרבה זלים ואני לא אתייחס לזה, בשבילי הם לא. כדי להגיש עתירה לבגץ צריך קודם למצות את כל ההליכים, כמה מן העותרים כתבו למשרד הפנים ושטחו את בקשתם. כולם קיבלו סירוב, והסירוב נומק בשתי סיבות. אחת, הלכת תמרין, אני אספר עליה אחר כך, אם לא יפסיקו אותי. והשני, טבלת הלאומים. אין לאום ישראלי בטבלת הלאומים. מה זה טבלת הלאומים? פנינו שוב למשרד הפנים וביקשנו לדעת מה זה לקבל את טבלת הלאומים. הבנו שזאת טבלה שכוללת את כל הלאומים, בלי לאום ישראלי, אז אמרנו אולי נמצא שם איזה לאום שימצא חן בינינו ונאמץ אותו. קיבלנו סירוב חד משמעי. טבלת הלאומים של משרד הפנים היסוד כמוס, מסמך סודי לא לפרסום.
קצת מצחיק, הסברנו למשרד הפנים שיש להניח שטבלת הלאומים כוללת את כל הלאומים הרשומים בתעודות הזהות שלנו. תעודת הזהות היא מסמך גלוי שמציגים אותו לכל מאבטח. אז איך המקבץ של כל הדברים הגלויים יכול להיות חסוי וסודי? לא עזר לנו. אז כמובן, פנינו למשרד הפנים, לממונה על חופש המידע, על פי חוק חופש המידע, ואמרנו, תביא לנו את הטבלה. לתדמתנו, הוא גם סירב. לא הייתה ברירה, הגשנו עתירה מנהלית לקבל את המסמך ששמו טבלת הלאומים. כעבור כמה ימים מתקשר אליי מישהו מן הפרקליטות, פרקליט צעיר ונמרץ, ומבקש להבהיר משהו בעניין הזה. יואלה, נשארו עוד שתי דקות להרצאה, אני מצטערת. כמה? עוד שתי דקות. לא, את מצחיקה אותי. האמת שאבנר אמר שנשארה עוד דקה, ואני הוספתי לשתיים. לא, לא יכול להיות ש... טוב. אתם מוזמנים להזמין אותי לכל מקום שרוצה לשמוע את הנושא, ואני אספר לכם. הסיכום הוא, אם יש לי שתי דקות אז אין לי על מה לדבר, אלא רק להגיד שני דברים. הסיכום הוא שפסק הדין שיצא 10 שנים אחרי שהגשנו את העתירה, קובע שאין לאום ישראלי, והוא קובע שמדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. זה מזכיר לכם משהו? זה בדיוק חוק הלאום שהתקבל ב-2018 בכנסת. פסק הדין של העליון בעתירה שלנו עבר בשקט בשקט מתחת לרדאר, אף אחד לא שם לב אליו, בחוץ לארץ כן, בארץ לא, רק הארץ פרסם משהו. החוק שאומר בדיוק מה שאומר פסק הדין, הרעיש את אמות הסיפים. עכשיו תראו. הביקורת של השמאל על חוק הלאום, לא צריך להתייחס אליה, מכיוון שהשמאל הוא שונא ישראל ואין צורך להקשיב להם. הביקורת של השמאל על חוק הלאום הייתה מאוחרת, מהוססת וחלשה. אחרוני המוהיקנים של הימין הליברלי דיברו ברור. הם אמרו שהחוק אווילי, מיותר ומזיק. אלה שחשבו שהחוק נחוץ אבל הוא בכל זאת לא בסדר, אמרו הוא לא בסדר כי חסר בו אלמנט השוויון. אכן אלמנט השוויון חסר בו, אבל זאת לא הנקודה. מה שיש בו הוא עוד יותר גרוע ממה שאין בו. זהו חוק שבצורה פוזיטיבית מדיר 20% מאזרחי מדינת ישראל ממעמדם השווה כאזרחים. זהו חוק שמתכחש למגילת העצמאות, זהו חוק שמתכחש למחויבויות ולחובות שקיבלה על עצמה מדינת ישראל כתנאי וכחלק כתנאי שבלעדיו אין. כאשר האומות המאוחדות קיבלו את החלטת החלוקה, לולי ההתחייבות הזאת לשוויון אזרחי מלא וגמור, לא הייתה מתקבלת החלטת החלוקה. והדבר הגרוע ביותר, ואני כבר גומרת ונא לא להפסיק אותי, זה
שהאלמנט שנכנס לחוק הלאום מכניס את הדת, שזה האלמנט המפריד ביותר והמעורר עינות גדולה ביותר, מכניס את הדת למעמד שלא היה לה קודם לכן. שני משפטים. במגילת העצמאות הדת היא אלמנט בתוך סקירה של הזיקה ההיסטורית, ואילו בחוק הלאום הדת היא אבן הפינה של מימוש הזכות להגדרה עצמית. זה שינוי טוטלי. וכך באבחה חתרנית ניסוחית אחת עוברת ישראל ממציאות של מדינה חילונית המחויבת לחופש דת לתיאוקרטיה שהדת היא אחת העילות לעצם זכות קיומה המדינית. יואל, את חייבים להזכיר. תודה. תודה רבה לך.